היום נתמקד באוסף של אסיה. הוא מגוון, הוא יפה, אלה אלבומים של אסיה, ואנחנו נתמקד בהם. אם שמתם לב, אני משתמש באלבומי אופטימה מגרמניה, הם איכותיים, מאוד מומלץ. ככה אני מתחיל את האלבום עם תוכן העניינים לגבי כל פריט ופריט. אני ממחיש מאיזה מדינה היא ודואג לכך שידעו כל דבר על כל מדינה. אנחנו נדפדף ונעבור די מהר, לא צריך להתמקד על יותר מדי, אבל אני אוהב את הדפים האלה שרואים גם מהצד השני את השטרות, לא מצד אחד רק. לא אוהב את השטרות האיראנים, לא אוהב את האיראנים בכלל, ואת מה שהם מציגים. אני מאוד משתדל להגיד כל שטר ושטר מה הוא אומר, מאיזה זמן, מאיזה שנה הוא, ככה שיהיה יותר קל למי שצופה בתוך האוסף לראות את זה. האוסף לא מושלם, עדיין יש עבודה עליו, אבל זה המצב. כמו שאתם רואים, יש גם שטרות חדשים, יש גם שטרות ישנים. מה שמצליחים להשיג לאוסף, הכל מכובד. אלה שטרות זולים, אלה לא שטרות יקרים. ואפשר להשיג אותם אצל כל הסוחרים המכובדים. היסטוריה של המטבע. זה שטר יקר מבוכרה, הוא קצת שטר יקר. השאר פה שטרות זולים מאוד, אני לא יודע אם הם קיימים היום באוזבקיסטן. פה כבר יש שטרות קצת יותר יקרים של האיחוד.
דפים ריקים, זאת אומרת שהשטר נלקח לדירוג. וכן הלאה וכן הלאה. כל מדינה עם הזה שלה, כל מדינה לא להתרגש מהשטר היפה הזה, זוהי רפליקה. להשיג את האמיתי קשה מאוד, יקר מאוד. אז אלה רפליקות מאוד איכותיות. מאוד מאוד איכותיות. זוהי בורמה, לפני שהייתה מיאמר. אז היו לה שטרות של בורמה. היום היא מיאמר. אנחנו נגיע גם אליהם. שלא תבינו לא נכון, האוסף לא מושלם. יש המון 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 שטרות שאין לי, אבל לאט לאט, כמו כל אספן, לאט לאט, בסוף נשיג את מה שאנחנו צריכים. עוד פעם אני חוזר, אלו שטרות זולים שאפשר להשיג אותם אצל כל אחד מהסוחרים בלי הרבה תחכומים. זה אלבום אחד מתוך 3 שיש לי של אסיה. אין בו הפתעות, אולי פה ושם לשטר. זה בנק הודו-סין, כאשר הצרפתים שלטו באזור וייטנאם וכל המזרח באסיה. אלה שטרות יפים כמו שהצרפתים יודעים להכין.
וייטנאם מחולקת לשניים, לדרום ולצפון. והיום יש שטרות של וייטנאם השלמה. חלק מהשטרות מקוטלגים, חלק עדיין לא. משתדלים לעשות עבודה, אבל פה יש המון עבודה. זוהי צפון וייטנאם. זוהי צפון וייטנאם. שטרות מאוד ישנים. תחילתה של וייטנאם. ווייטנאם המאוחדת. השטרות שלה מאוד זולים, האינפלציה שם מאוד גבוהה. מה שפעם יכולת לקנות משהו, היום אתה לא שווה כלום, נשארו רק השטרות. זוהי טיבט, לפני שהיא הייתה שייכת לסינים. זה פרובינציה סובייטית, טאג'יקיסטן. זה אלבום מספר 1 של אסיה.